שלום וברכה לכולם, אנחנו נתבונן היום בשיר הנעלה מכל השירים שחיבר שלמה המלך. שיר שכל מי שקורא אותו במבט שטחי מתפלא, איך ייתכן ששיר של קשר שבינו לבינה, לפעמים המילים שם לא כל כך עדינות. זה שיר קדוש שנכנס לספר הספרים, לתנ"ך. ואם לא די בכך, בא רבי עקיבא, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, היה בקי גדול בתורת הסוד, והוא אומר שכל השירים קודש, כלומר כל השירים שבתנ"ך הם קודש, כמו שירת הים, שירת דבורה, ושיר השירים קודש קודשים. כלומר לא רק שהוא קדוש, אלא הוא נעלה בקדושה שלו מעל כל השאר. כל אדם תמה, מה הכוונה בזה? אבל כל מי שקורא שיר השירים מיד מזהה שמדובר במשל ולא בשיר שנראה כפשוטו. פסוקים שיכולים להצביע על כך, למשל, כשהוא משבח אותה, הוא אומר לה, אפך כמגדל הלבנון. איזה גבר משבח אישה שיש לה אף כמו מגדל הלבנון? בטנך ערמת חיטים. מי שקורא את הפסוקים מבין שיש כאן משל לרבדים הרבה יותר פנימיים. הגיד עלי שאהבה נפשי, אחד תראה, אחד תרביץ בצהריים, מלשון רביצה. שלמה אהיה כעותיה, למה אהיה כאבלה, על אדרי חבריך. כל אדם מרגיש, יש כאן נמשל, זה לא כפשוטו. יש כאן כמו רועה צון, ואת הצון עצמו שהוא רואה, והצון שואל שאלות כביכול. אז נתבונן קודם כל במשל של שיר השירים, ואחר כך נראה מה הנמשל, נראה את הפסוקים הראשונים כדי לקבל תמונה כללית, ומתוך כך כל אדם יוכל ללמוד ביתר הרחבה את שאר שיר השירים. נראה את הבסיס קודם כל. יש הרבה שנוהגים לקרוא בבית הכנסת, בערב שבת קבוע קוראים שיר השירים. יש כאלה בליל הסדר, לא הולכים לישון עד שלא יקראו שיר השירים, אפילו שגמרו את כל הסדר, והמקובלים אומרים שבשיר השירים יש סגולה גדולה לזרז גאולה. גם גאולה של כלל ישראל לצאת מהגלות, וגם אדם במישור הפרטי שלו, שנמצא במלכוד, רוצה לצאת מזה, יש בשיר השירים את הסגולה הזאת, כי שיר השירים מדבר על הקשר שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. הגבר בשיר השירים, שהוא המלך שם, זה מלכו של עולם, המלך שלמה. תיקח את המילה שלמה, את ההא שבסוף תשים בהתחלה, קיבלת המלך השלם. זה כינוי למלכו של עולם, לקדוש ברוך הוא, והאישה בשיר השירים זה עם ישראל. בנות ירושלים זה אומות העולם, השבעתי אתכם בנות ירושלים, נסביר תכף את המשל, אבל הסיבה שיש בזה זירוז גאולה, יציאה ממלכודות שונות, בגלל שכל השיר הזה הוא שיר געגועים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, כשעם ישראל בגלות משורר לבורא עולם, המקובלים אומרים שהגדת השיר הזה מעורר אהבת דודים, מעורר געגועים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, וממילא גם אם לא מגיע, הקדוש ברוך הוא נותן לפנים משורת הדין. כמו שאישה שיש לה געגועים לבעלה, וגם אם היא לא כל כך בסדר, אבל מעוררת את הרגש שלו, את האהבה שלו, יש לזה השלכות. אז נתבונן כעת במשל, ואחר כך בנמשל. במשל, מספר שלמה המלך, המחבר של שיר השירים זה שלמה המלך ברוח הקודש, רק רמז את שמו, שיר השירים אשר לשלמה. אז הוא רמז את שמו, אבל הכוונה למלך שהשלום שלו, שהשלמות שלו. וזה השיר הנעלה מכל השירים. המשל מספר על מלך ירושלים שחיפש אישה. כל נסיכות תבל רצו להתחתן איתו. מי לא רוצה להיות אשתו של המלך החשוב הזה? אבל הוא, כשמראיין אותם, רואה שהן לא מתאימות. האחת, יש לה מידות רעות. מאוד כעסנית, לא רצה אותה. השנייה, מכוערת, הוא רוצה יפה תואר, לא רצה אותה. השלישית, לא חכמה, הוא רוצה אישה פיקחית, ויתר עליה. כל נסיכה חיסרון אחר. ראה שהוא לא מוצא מי שמתאימה לו, אמר לעצמו שלא תהיה נסיכה. אני אקח אחת מבנות ירושלים. והנה מצא אחת שיש בה את כל המעלות. מלבד בעיה אחת.
כל המעלות זה אומר חכמה, יפה תואר, מידות טובות, אצילה, באה ממשפחה טובה. כל המעלות יש לה. הבעיה היא שהיא לא יודעת להעריך את עצמה. הוא שמע שהיא יושבת ברחובות עם בנות פשוטות, היא יכולה שם לאכול על הספסלים ברחובות, לא דרך ארץ יושבת ברחוב, היא כך אחת שאין לה תרבות, היא לא יודעת איך להחזיק סכין ומזלג, אבל היא מושלמת, כל המעלות. המשפחה שלה משפחה מצוינת. קרא לה, אמר לה, תראי, אני ראיינתי המון בנות, אף בת לא ברמה שלך, אני רוצה אותך. אבל אם את תהיי אשתי, את מתחייבת לי בחוזה, אנחנו קורטים ברית, שאת מתחילה להתנהג בהנהגות של מלכות. אני אתן לך ספר עם הנהגות, איך אוכלים, איך מתלבשים, איך מתנהגים. את לא יכולה, כמו החברות שלך, הולכות ברחוב עם כתף חשופה. את צריכה לדעת להתנהג באיכויות של רמות, לדעת איך לאכול, איך מתנהגים, מה לאכול, מה לא לאכול. אם את מוכנה לעמוד בתנאים האלה, אני לוקח אותך כאשתי, ואת תהיי המלכה של המדינה. מוכנה? אמר לו, ודאי מוכנה. זכות גדולה. אמר לה, כשנתחתן, אני מבטיח לך, אני אתן לך בגדי פאר, אביא אותך לארמון שלי, ואצמיד לך שמירה מכל החברות שלך. היא אומרת לו, הכל הבנתי חוץ מהמשפט האחרון. למה צריך שמירה מהחברות שלי? הם חברות טובות. אמר לה המלך, היום הם חברות טובות, אבל ברגע שאתה הפכי להיות מלכה ותתנהגי בהנהגות של מלכות, יקנאו בך. ויש כלל, קנאה מביאה לידי שנאה. כשמקנאים באדם, שונאים אותו. אבל אל תדאגי, כל זמן שאת איתי, אתה עמדי בכללים, יהיה לך שמירה, הגנה, אף אחד לא ייגע בך. וכך היה. קרתו את הברית, חתונה ברוב פאר והדר, הביא אותה להרמון, בגדי פאר, היא התנהגה באמת לפי כל הכללים. שנה, שנתיים, המלך מאושר בה, היא מאושרת בו. והנה לאחר זמן, המלך שומע שהמלכה כנראה מתגעגעת לזמנים של פעם. היא מדי פעם יוצאת, יושבת עם החברות שלה על הספסלים, אוכלת בלי דרך ארץ, מדברת בצורה לא מכובדת. המלך שלח שליחים שידברו עם המלכה, תדעי שהמלך יודע ממה שקורה. ואם את תמשיכי בצורה כזו, הוא לא יוכל להמשיך את ההסכם שיש לכם. היא אומרת לו, כן, לא, קצת משפרת, שוב יורדת. המלך עבר לאיומים. אומר, תגידו לה, שאם היא תמשיך בצורה כזו, אני מסלק אותה מהארמון, אני אוהב אותה, היא אשתי. אבל אי אפשר שהיא תמשיך. אם צד אחד מפר את החוזה, לא עומד בתנאים, גם הצד השני פטור. ראה המלך ששום דבר לא עוזר, כל ההזהרות, כל השליחים, סילק אותה מהארמון. היא עדיין אשתו. לא גירש אותה, לא נתן לה גט. אבל הוציא אותה, הוא אוהב אותה. אבל אי אפשר בצורה כזו. לאיפה יש לה ללכת? הלכה לחברות שלה. הן רגילות תמיד לראות אותה מגיעה עם שומרי ראש, פתאום היא באה לבד. איפה השומרי ראש? היא הרכינה את ה... ככה בבושה הרכינה את הראש, המלך סילק אותי. רק שמעו שהמלך סילק אותה, התנפלו עליה, לעגו לה, ביזו אותה, השפילו אותה, זאת חובטת בה. מה דמיינת שאת מלכה, הרגשת את עצמך שאת מעל כולם, את כלום, השפלות וביזיונות. עכשיו, מה היא תעשה? חברות משפילות, מכות אותה. המלך סילק אותה מהארמון. התחילה להתחרט, איזה טעות עשיתי. המלך העלה אותי לגדולה, ואני כמו טיפשה, המשכתי עם אלה להתנהג כמותם. הלכה, ישבה אחרי החלון של הארמון, חדר השינה של המלך. התחילה לבכות ולשיר לו שיר. מה השיר שהיא שרה לו? שיר השירים אשר לשלומו. ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. ישקני, זה לשון עתיד. אני מתגעגעת ששוב המלך ינשק אותי מנשיקות פיהו, כמו בעבר. כי טובים דודיך מיין. אהבה שלך אליי, זה מרגש אותי, יותר מאשר יין משובח שקצת מסובב את הראש. הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. היא כל כך רוצה להיכנס שוב למלך, שהכניס אותי לחדר הפנימי שלו, מה שאף אדם לא נכנס, אותי הוא כן הכניס לשם. היא אומרת לבנות שם שמסתכלות עליה
באות מסתכלות עליה בלעג, איך היא בוכה ומתגעגעת. היא אומרת להם, אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש, מה שאתם רואים, זה עניין חיצוני. בני אמי ניחרו בי, סמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נטרתי. מה זה בני אמי? בני אמי ולא בני אבי. כלומר, האחים החורגים שלי. הם שהתגרו בי, פיתו אותי לרדת לשפל הזה, סמוני נותרה את הכרמים, שמו אותי לשמור על התרבויות של אומות העולם, זה בנמשל, ובסוף כרמי שלי לא נטרתי. כי באמת בנמשל, המלך זה מלכו של עולם, זה הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא חיפש מי יהיה העם שייצג אותו בעולם. יש 70 אומות, אבל מי ייצג אותי בעולם? אני רוצה לקחת עם אחד, לתת לו תרבות גבוהה, שהוא ישמש כאור לכל הגויים. לגויים הם אזרחי המדינה שלי, נתתי 7 מצוות. איסור עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל ודיני ממונות, שיעמידו מערכת משפטית. 7 מצוות, חוקים בסיסיים שהתנהגו. אבל אני רוצה עם שייצג אותי בעולם. עם שמי שירצה להעפיל למקום יותר גבוה, יהיה לו דוגמה. כלומר, העם הזה יהיה חייב להתנהג על פי הכללים, יקבל שכר בהתאם. הוא יהיה כמו הבנים שלי, לא כמו האזרחים של המדינה. בני המלך מתנהגים בגינוני מלכות, בהנהגה גבוהה, והשכר יהיה בהתאם. להיות בן מלך זה זכות גדולה, גם מאוד מחייב. אבל את מי אני אקח כעם שייצג אותי? בדק בני עשיו, לא מתאים, יש להם דחף גדול לשפיכות דמים. בני ישמעאל, דחף גדול לתכונות אחרות, לגניבה, לניאוף. כל עם מצא בו חיסרון אחר. עד שמצא עם אחד שיש בו את כל מה שהוא מחפש. יש לו מידות טובות, בישנים, רחמנים, גומלי חסדים. בא ממשפחה חשובה, מזרע אברהם, יצחק ויעקב. אברהם עמד ב10 ניסיונות. יצחק עוקד את עצמו, שוכב על המזבח, אומר לאבא, תקשור אותי טוב, שבשחיטה אני לא אזוז, שהקורבן לא ייפגם. הוא לא ידע שזה רק ניסיון. יעקב עם כל העמל תורה שלו. כשראה הקדוש ברוך הוא את העם הזה שבחר בדרך טובה, אמר לעצמו, אני לוקח את העם הזה שהם ייצגו אותי בעולם. שלח את משה רבנו, תשאל אותם. הם רוצים להיות הנציגים שלי בעולם, כמו אשתי, בחינה של אשתי, כביכול, נישואין בין בורא עולם לבין עם ישראל. לא שעם ישראל נשים כולם, יש בעם ישראל גם גברים. והקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. למה הוא נמשל לגבר ואנחנו לאישה? על דרך המשל, בכתובה מי חותם אני אזון ואפרנס ואחלקל. הגבר מתחייב. הוא מחויב להגן על אשתו, לתת לה, להעניק לה. אז בלשון המקובלים נקרא בלשון משפיע ומקבל. גם האישה יש לה המון נתינה, אבל ברובד הפנימי זה משפיע ומקבל. אז הקדוש ברוך הוא שהוא המשפיע והנותן נמשל לזכר, ואנחנו עם ישראל נמשלנו לאישה. שהוא הנותן לנו ומשפיע לנו ומגן עלינו, שומר עלינו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תשאל אותם, האם אתם מוכנים להתחבר אליי, אבל יש לזה תנאים, אתם לא תאכלו כל דבר, לא תתחתנו עם כל אחד, אתם לא תתלבשו, יש כללים. מה אנו כל ישראל? נעשה ונשמע. הוציא אותם ממצרים, זה היה בחינת הירוסין. מעמד הר סיני היה בחינת החתונה. כך כתוב במשנה, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו, יום חתונתו זה מעמד הר סיני, ששם עם ישראל קיבל את התורה, זה ההסכם בינינו, איך מתנהגים. והקדוש ברוך הוא קיים את ההבטחה, הביא אותם לארמון שלו, לארץ ישראל, בית המקדש, הכל נפלא, הוא שמח בישראל וישראל שמחים בו. והנה לאט לאט האישה הזו, עם ישראל, התחילו לרדת. מתחילים לפזול החוצה בתקופת בית ראשון, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נהגו שלא כראוי. שלח את הנביאים, ירמיהו, תגידו למלכה, שאם היא תמשיך בצורה כזו, אם צד אחד מפר את ההסכם, אני גם מפר את ההסכם. אז קצת עלו, ירדו, בסוף לא התייחסו לנביאי ישראל. ירמיהו הנביא מזהיר אותם, לא מתייחסים. הוציא אותם לגלות. עדיין היא אשתו. זה לא שהוא אומר לעם ישראל, מנתק איתכם קשר. אהבת עולם אהבתיך, הוא אומר לעם ישראל. אהבה נצחית, אתם תמיד תישארו איתי. אבל בגלות, ולא תקיע הארץ אתכם כאשר קעה את הגוי אשר לפניכם. יצאו לגלות, עכשיו אין עליהם שמירה. כשאין שמירה בזמן שלמה המלך, דוד, איזו שמירה הייתה על עם ישראל. כעת יצאו לגלות, בנות ירושלים, אומות העולם,
מתחילים להקות אותם. וכשעם ישראל סובל בגלות, פתאום נזכר איפה הימים הטובים שהייתי עם המלך. כמה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. איזה חיבור היה בינינו. למה עשינו שטויות? ואז מתחילים לשיר שיר געגועים לבורא עולם. ישקני מנשיקות פיו. זה נבואה, נבואה זה כמו נשיקה, חיבור מבורא עולם אלינו. הביאני המלך חדריו, כל הסודות של התורה. הפנימיות הכי גדולה הקדוש ברוך הוא נתן. ואומרים לאומות העולם, אל תראוני שאני שחרחורת, כל העוונות האלה שיש עלינו, זה משהו חיצוני. בני אמי ניחרו בי. יש ספר הרוקח, מסביר על דרך הרמז כל פסוק. הוא אומר, תשים לב, מי היו שלושת המלכים שקלקלו את עם ישראל ויצאנו לגלות? היה המלך אחאב, המלך מנשה וירובעם בן נבט. אלה שלושת המלכים שקלקלו את עם ישראל. הכניסו עבודה זרה, הכניסו את כל הדברים. הראשי תיבות של המילה אמי, אחאב, מנשה, ירובעם. זה נרמז בפסוק, שהם ניחרו בי. שמוני נותרה את הכרמים, שמו אותי שומרת על התרבויות של אומות העולם, ובסוף מה יצא? כרמי שלי לא נתרתי. את התרבות של עם ישראל שלנו, את זה אנחנו הזנחנו. זה נכון גם להיום. יש כל כך הרבה יופי בתורה, מתיקות, ואנשים סרטים, שטויות, תרבות של הגויים, הולכים למקומות מחוץ לארץ, מקום שיהנו וישמחו מהיופי של התורה שלנו. אחרי שהיא כל כך בוכה, המלך מתערב. המלך שומע אותה מהארמון, ואז הוא עונה לה, אחרי הפסוקים הראשונים, שהיא אומרת, הגידה לי שאהבה נפשי, אחד תיראה, אתה הרועה שלי, איך אתה רואה את עם ישראל בצורה כזאת? אחד תרביץ בצהריים, לשון רביצה, איפה שהשמש יוקדת. רועה שאוהב את הצאן, לא נותן לו שיהיה במקום כזה. ואז עונה לה הקדוש ברוך הוא, ואומר לה כך, לראשונה מתחילת שיר השירים הוא מדבר, אם לא תדעי לך היפה בנשים, אם את לא יודעת איך לחזור אליי, עד שבשבילי תמיד תישארי היפה בנשים. רבי עקיבא קורא שיר השירים היה פורץ בבכי. מה אנחנו עושים ואיך הוא קורא לנו עדיין היפה בנשים, מכל האומות. הוא אומר, אם את לא יודעת איך לחזור, אני אגיד לך. וזה מוסר עד היום. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, ורואי את גדיותייך על משכנות הרועים. צאי לך בעקבי הצון אל המבוגרים, גדיותייך אל הילדים. תתבונני בדורות הקודמים. איך היו הולכים בדרך התורה? היו עוסקים בתורה? איך החיבור שלהם לבורא עולם? תלכי בדרך שלהם. ודבר שני, ורואי את גדיותייך, גם את הילדים, על משכנות הרועים. תשלחי את הילדים לתלמודי תורה, לישיבות, שילכו בדרך של תורה, יתחנכו בדרך של תורה. אם את מקיימת את שני אלה, אני מביא לך את הגאולה. כשקוראים את שיר השירים, זה מעורר אהבת דודים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, וכך מזרזים את הגאולה. גם הגאולה הפרטית, אדם שיש לו צרות, קריאת שיר השירים זה סגולה גדולה, בפרט אם קוראים 40 יום רצופים, כל יום פעם אחת, וגם סגולה לגאולה של כלל ישראל. ושנזכה בעזרת השם במהרה לביאת משיח צדקנו, בניין בית המקדש, לגאולה שלמה, אמן ואמן. אמן.